היי יושים, כן, היי, אני אתם מוטי אוף מיינקראפט, בלה בלה בלה, כל האינטרו הזה. התחלתי מחדש, כמו שאתם רואים בפרק הזה. הסיבה היא כשיצאתי מהמשחק, אחר כך ניסיתי לטעון אותו שוב, ומסתבר שכל האינבנטורי שלי התרוקן, כולו. מסתבר שזה באג כרגע. I want that lizard skin. לוש. בואי לפה, למה אני אף לא מצליח לקחת להן את האור? כן, אז מסתבר שזה באג כרגע. בום. יש! I took that bunny. קיצור, זה באג כרגע. האינבנטורי נעלם. כששומרים. לא כששומרים, כשטוענים מחדש את המשחק. אז אני פשוט כל פרק עד שכל פעם... כל פעם בקיצור יוצא hot fix שמתקן משהו, אז אנחנו נתאים את עצמנו בהתאם להוט פיקס בכל פעם. פנס? יש! פנס. פנס זה חשוב. מה אני שומע? כלום. אני התרגלתי לקריפינס של המשחק הזה, הכל בסדר. לא באמת. בקיצור... נו. אנחנו נתחיל לנו ככה כל פעם מחדש, לא שזה מפריע לי, תמיד כיף כל פעם לנסות אסטרטגיה אחרת. אני כל הזמן רואה סרטונים של אנשים, לומד עוד דברים. הנה, היום אנחנו נכין explosives, אני אסביר לכם כבר. סטון. עוד משהו מעניין? לא, בואו ננסה למצוא כמו פעם קודמת, כי אני לא רואה שלקחתי הרבה דברים. אני רוצה כמו פעם קודמת לנסות למצוא את התטייס או משהו בסגנון. אם אתם זוכרים שמצאנו חלק אחר מהמטוס שהיו בו עוד כל מיני דברים. זה מעניין. רגע, בואו רק ניקח כמה דברים. מה זה פה? Can't carry any more of fish. יואו, חייבים לתקן את זה, זה מעצבן. וואו, אוקיי. היי, F&G, אנחנו לא צריכים להיות כאן. זה מעניין. אולי אנחנו נעשה לנו בית על הרצועת חוף הזו. זה יהיה מעניין. האזור פה נראה מאוד מגניב. והאזור, וגם די פתוח כאן. האדמה... מה זה? זה לא בן אדם, נכון? זה עץ. זה עץ, תמיר. זה בסך הכל עץ. עץ יפהפה, בצורה ממש מוזרה וקריפית. אוקיי, אנחנו גם נשטוף את עצמנו עכשיו. לא, כבר שטפתי את עצמי איכשהו, אוקיי. זה יהיה נחמד לעשות כאן את הקמפ. כי... זה אני מתנשף? אוקיי. כי ככה אני יכול לשלוט על מי שמגיע. כי אני לא יודע בעצם במים הם יכולים ללכת בגובה הזה, ראינו את זה פרק קודם. אז אולי זה לא רעיון כל כך טוב. אני גם לא רואה חוף באזור, אולי באזור ההוא. אנחנו נתחיל קודם כל לחצוב קצת עצים. אני לא רואה חוף באזור בכלל, כי זה לא כל כך חוף כאן, זה יותר אדמה. אז נראה, כי בחוף בדרך כלל יש כל מיני דברים שכדאי לנו למצוא. בום. נו, chop yourself. chop yourself. natives, הייתי פה. למה? אני באמת, אני מסתכל על סרטונים של אנשים, בדרך כלל לוקח להם כמה ימים עד שהם נפגשים איתם. אני תמיד על ההתחלה עושה איתם פגישת היכרות, ככה מכירים אחד את השני מקרוב, מדי. אוקיי. בשביל לעשות explosives, כמו שרציתי, שזה כמו פשוט פצצות, אנחנו נצטרך מטבעות, ובשביל זה אנחנו צריכים חוף. זהו, הלכתם? אחלוש. אוקיי. בוא אליי. למה הם תמיד נכנסים ליער? אני לא יודע אם אני רוצה בעצם להתחיל כאן או לא. בואו, נשתה משהו. כי אין לי פה את היתרונות שיש בחוף. האזור פה גם לא כל כך פתוח, אז בואו ננסה לטייל לנו כרגע.
עוד נייטיבס, איזה יופי, הם בכל פאקינג מקום. אני כל כך מחכה שהם יציעו עדכון שיהיה או רמות קושי או משהו כזה. כאילו, אני לא חושב שזה יהיה... מה זה? מה זה? מה לקחתי? מה לזה לקחתי? או-או, לא ראיתם אותי במקרה, נכון? ברחתם מהמזג אוויר. יש שחן בתוך המים! איזה גדול! יש ארנבים בתוך המים! אידיוטים. What do you know about what, huh? כל הבניס בורחים. וואו. זה מחנה שלהם! אוי ויי. בגלל זה הם שם, תראו. אני אנסה לטעון את זה קצת בלי להתקרב יותר מדי. יש להם שם אוהלים וכאלה. לא טוב בכלל. מה זה הדבר הזה? אני לא רוצה לנסות. Come on. Give me your skin. Ha. אני לא רוצה להתקרב יותר מדי, כי אני לא יודע מה יקרה לי. אבל אנחנו כן יכולים לנסות לחקור. כאילו, אם אני רואה כאן מישהו, בכלל אני מקרה אבוד. הם עדיין למעלה שם. אבל אולי אני כן יכול למצוא כאן משהו, אז הם הלכו מכאן, אני מקווה שאין כאן עוד. יש להם שולחנות. אם אני אפרק את זה, מה קורה? שום דבר. אבנים, אין לכם שום דבר מעניין. בשביל מה אני מסכן את עצמי? טוב, אני הולך מכאן. כי הם בטח יהיו כאן כל רגע. או, אני מתחיל לראות חול. מתחיל לראות דשא. אני מתחיל לראות את היופי שבחיים. יש תקווה. אתם רואים שהדשא צומח כשאני הולך? ויש קשת, איזה יופי. טוב, נמשיך ללכת. יש כאן חוף, ובחוף בדרך כלל יש גוד סטאפ, ואני רק מקווה שזה יהיה החוף שאנחנו צריכים. כאילו עם הספינה והכל. With the boatness. נמשיך להתקרב לשם, אני לא רואה כרגע שום דבר מיוחד. אם אנחנו נתחיל לראות בוז וכאלה דברים, כל מיני דברים שמוצאים בחוף, אנחנו נדע שאנחנו מתקרבים. או! הנה בדיוק כמו שדיברתי עליו. למרות שאני לא רואה שום דבר. חוץ מזה. הדשא צומח ביחד איתי. מוזר. נשום עמוק, הכל טוב. מישהו עושה רעש ים. איפה הצל שלי? אין לי צל? עכשיו אין לי צל בכלל, יופי. נראה לי שזה החוף שאנחנו צריכים שם. אגב, כשנלחמים בהם, הבנתי שאם קודם מרביצים, אפשר אחר כך להגן. אבל באופן רגיל, כמו שאתם רואים, אני לא יכול כשאני מנסה. או, הנה, הגענו לחוף. יש לנו כאן קלוף ובוז. כאילו, אז אפשר להרביץ, רגע, להרביץ ואז אפשר להגן. אבל, אגב, מה שאמרתם לגבי זה שאפשר להרביץ למק בראש, לא נכון. פשוט צריך להרוג אותם באיזה שש מכות ככה. כן. טוב, יש כאן רק שיחים. אני לא רואה פה שום דבר. Not good at all. זה אומר שפספסנו את החוף שאנחנו צריכים. הוא לא יהיה בסביבה. אני שוקל לעלות לשם, אבל זה רחוק לנו כרגע. אני אומר שפשוט ניקח פה איזה מקום פתוח. או גישה למים, זה גם טוב. בסדר, נעשה את זה כאן. אוקיי. לא כך משנה לנו כרגע, אנחנו גם ככה כל פרק, כמו שאמרתי כרגע, נעשה ככה מחדש קצת.
אבל זה בסדר, אני מקווה שתהיו בסדר עם זה, כי... תהיו בסדר עם זה. אוקיי, we need logs. We need them logies. אז בואו ניקח קודם כל קצת sticks. אם העץ יועיל בטובו להיקרת, זה יהיה מצוין. עץ. עץ sticks. עכשיו אתה מתחיל להתפרק, כאילו אני הרבצתי לאוויר עד עכשיו, אוקיי. אתם רואים את הגליץ' הזה בצד? אני כמעט בטוח שזה גליץ', שכשקורטים עץ האנרג'י יורד. כאילו בצד ימין זה יורד וחוזר. אני חושב שזה אמור להישאר. אוקיי. יפה מאוד. היו כאן עוד ראיתי. זהו. Did I gather all the sticks I need? אחלה. עכשיו logs. אני אף פעם לא יודע מאיזה צד לקרות אותם. נראה לי שכרגע עוד אין פיזיקה בדברים האלה, כאילו, פיזיקה של המשחק, כי לא משנה כל כך מאיזה צד אני חוצב אותם, הם כל פעם נופלים לכיוון אחר. כאילו, חשבתי שאם אני אקרות אותם מהצד הזה, אז הם יאבדו, אז המשקל הכבד של העץ יטה אותו לכיוון השני, לא זה שאני קוראת אליו, אבל לפעמים קורה בדיוק ההפך. אז אני עדיין לא מבין מה ההיגיון. נו? אוקיי. אתם רואים, הוא אמור עכשיו ליפול אליי, ומה שקורה שהוא פשוט נופל לצד השני. אני לא כל כך מבין למה. ויש גם את הקטע הזה שהם פשוט עפים באוויר כשקורטים אותם. טק טק. Let's go get us some. קודם כל נשתה. הבה נשתה. גם צריכים למצוא עוד לטעות, כי נראה לי שזה שיש לנו עוד health bar די יעזור לנו להילחם בהם כשהם יבואו, ותאמינו לי עם המזל שלי הם יבואו עוד מעט, אנחנו לא צריכים לחכות יותר מדי. אני מקווה שהעץ הזה זה עץ. עכשיו בואו נעשה את הדבר, עכשיו תסתכלו לפי ההיגיון של העץ שקראתנו קודם. אם אני אקרות מכאן, העץ יבוא לכיוון שאני רוצה, שזה לכיוון החוף. בואו נבחן את זה. Would you please chop yourself? אוקיי, בוא נראה מה קורה. בסדר, נגיד. פחות או יותר. צ'ופ. זה אחד הגליצ'ים המעצבנים, באמת. אגב, אז עדיף לנו גם לקרות עצים ארוכים ודקים, כי הם יותר ארוכים, זאת אומרת זה נותן בדרך כלל איזה לוג אחד יותר, וגם... כי יותר קל, כאילו... לחצוב אותם. לחטוב, לחטוב, לא לחצוב. ג'י. אוקיי. בכל מקרה, אפשר להרים אותו מחדש אם אני מפיל אותו? כן. אוקיי, אז אל תתרחק לנו יותר מדי. בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. הנטינג שלטר זה מה שבנינו עכשיו, או שלא בעצם. כי פה זה 4 לוגס, אני לא מבין אם השלטר הראשון שאנחנו בונים. זה כן, אז זה כתוב שזה 4 לוגס, אז למה צריך 8? What the fuck? רק עכשיו קלטתי את זה. אם זה הנטינג שלטר, למה צריך 8 אם כתוב 4? אוקיי, okay, that is weird. בואו נראה, מה שאני ניסיתי לעשות כששיחקתי לבד זה לשים defensive walls כאלה, כדי לצמצם את הכניסה שלהם ממקום אחד, אבל זה, כל אחד מהם זה 6 לוגים, שזה המון, אז לא נראה לי שנעשה את זה כרגע. רפט, אני לא יודע איך להשיג את הסטרינג הזה, ולא בטוח שיש לנו מספיק קלוף. זוכרים שהתפוצץ עליי פרק קודם, אז מסתבר שזה קורה רק פעם ב, כמובן, כמו שאמרתי, שעם המזל שלי זה קרה דווקא לי. אני אומר שאנחנו נעשה כאן מדורה, ואז נצא לחקור ביער, כי עדיין יום. אני רוצה למצוא כל מיני דברים ביער, הבנתי שיש דברים מגניבים ביער. אז... נעשה basic fire, או... שנעשה בעצם... לא, נעשה לנו basic fire כרגע. צריך למצוא sticks.
Easy deasy, no problemo. אחד. שתיים. ראיתם? צ'יק צ'וק. אוקיי, אי. מעולה. האם זה ציידים ברקע? כנראה שלא. עכשיו יש גשם, אז זה אמור כנראה להרחיק אותם מאיתנו. זה יהיה מגניב אם הגשם יכבה את המדורה, לא שזה יעזור לי, זה פשוט יהיה מגניב. אדיבל, זה אנחנו יודעים. הכחולים. אוקיי. אחלה. טוב, בואו נצא לחקור קצת, יש לנו את הסמל של הבית. אז לא אמורה להיות לנו בעיה. לטס גו, רגע, לפני כן. בואו נכין לנו קצת... מה זה? נכין לנו קצת מולוטוב. What the fuck? זה סטיקס, אני פשוט רגיל שיש שם סטיקס. בוז, שכרגע הוא unlimited, כמו שאתם רואים. לא משנה כמה אני אשים כאן. פשוט יישאר לנו בוז, וגם קלוף. נעשה המון, המון, המון כאלה. ואנחנו צריכים למצוא קוינס, כי אני רוצה לעשות explosives. אוקיי. בוא נראה שאין פה אף אחד. למרות שיש... הנה, אז זה כן מחבא את המדורה. אני לא יודע, אני לא בטוח אם היא פשוט... נראה לי שהיא נחבטה. כי אתם רואים, היא רטובה, זה אפילו לא מצליח להדליק את זה. אוקיי, אז מגניב, ממש מגניב. לא שזה עוזר לי, אבל זה מגניב. Let's go. רגע, נאכל משהו. אחה. בואו נצא לחקור. לא, לא, לא. אני אעדיף ללכת כרגע. יש כאן בריז, לא. העץ הזה לא טוב. ראינו אותו כמה פעמים, אני לא בטוח מה זה, אבל זה לא עץ רגיל והוא בטח לא עומד שם סתם. יכול להיות שהם, לא יודע, גרים באזור שלו, כי ראינו גם את המחנה שלהם בצד השני. לא רואה כאן שום דבר מיוחד. אין, איפה הבריז האלה? אני אף פעם לא מוצא אותם. עוד עץ עבה. העצים העבים האלה לא... אני לא... לא אוהב לראות אותם. או שיט. יש שם קמפ. יש שם אוהלים. טוב, בואו נחזיק את הפנס. שלא נפחד מהחושך. סתם לא, גם ככה חשוך פה ביער. אני מה זה מקווה לא למצוא פה כאילו... נייטיבס. אוקיי, בואו נראה מה אנחנו יכולים למצוא כאן. גופות. עוד גופות. הם לא ישנים באוהלים. אוי, פטריות. אפשר לאכול את זה? כן, אפשר. בוא נראה רק שלא קורה לי משהו בדקות הקרובות. לא רואה כאן כלום. בוא ננסה לפתוח את המזוודות. בוז וקלוף. גם כאן. בוז ובוז. מזוודת סגול. יש כאן בחור מת. טוב, אני לא רוצה שיתפוצץ עליי, אז בואו ננסה בכל זאת. אוקיי, אוקיי, we're good. Let's pick up his body parts. נעשה ממנו effigy עוד מעט. הנה נמצא עוד אחד. רגע, אני רוצה לפתוח אותך. That's what he said. mushrooms. אני גם רוצה מזוודה סגולה. למה שלי לא הייתה סגולה? אוקיי, בואו נתרחק מכאן. מה זה? ספיר! אנחנו יכולים לדגים, דגים. מעולה. בואו, איפה הבית? אלוהים יודע. הנה הבית. רגע, רגע, ראיתי בריז. אלה זה אלה שמותר לאכול. אלה... גם. נכון? אלה בטוח כן. אני לא רוצה להסתבך עם האלה בפינה, כי הם קצת מחוסים. מה זה כאן? אי אפשר לקחת אותם, אפשר רק לאכול אותם, אז אין טעם שנמשיך.
בואו נחזור הביתה, בתקווה שלא יתנפל עלינו איזה בחור שניים, כי מתחיל להיות גם לילה. נעשה אקוויפ לאקס שלנו. אתם רואים את השמש שם, מתחילה לשקוע? That's right. אני לא רוצה ללכת ליד החוף, כי איפשהו פה יש את המחנה שלהם. A.K.A. אותם. הנה העץ שראינו בדרך, אז אנחנו ממש קרובים. תגידו לי שהם לא כאן. אוקיי, מעולה. מתחיל להיות לילה. עדיין יורד גשם? עדיין יורד גשם, אני לא יכול להדליק מדורה ככה. אני יכול לנסות, אבל... אוקיי, בואו נניח כאן מדורה. רגע, ננסה כזו. היא longer lasting, אז אולי יהיה יותר... מה, אין לי כלום? אוקיי, זה נהיה לילה, אני רוצה לישון. בואו נראה אם זה יעיר אותנו באמצע הלילה או... לא, זה יעיר אותנו לפנות בוקר, מעולה. אני רוצה... איפה הפנס שלי? You're cold and wet. Build a fire. מה אני עושה? פשוט הפנס שלי לא עובד, אדוני. נראה אותך בונה מדורה בלי פנס בחושך פה. Sticks. עוד סטיק אחד. אין פה סטיקס. סטיק. עכשיו רוקס. אני לא רואה כאן רוקס. הנה אחד, רגע. לא באים או משהו, נכון? העצים האלה, השיחים האלה משגעים אותי, באמת. מאז שהתחלתי לשחק במשחק הזה, הם כל הזמן נראים לי כמו נייטיבס. עוד אבן. טוב, בואו נחזור רגע. עוד אבן. I'm trying to build a fire, you bitch. יצא אור מתוך המים. ואז ג'יזוס יצא מהמים. וואו, הייתי בטוח שזה נחש מהזווית שבאתי אליו. סטיקס. Where's my rocks? Give me my rocks. Give me my rocks. הנה אחד. איפה עוד אחד? הנה. Let's go back and build the fire. I know that I am wet and dry. Give me a chance to prove myself. Let's try to light it up. נלבה אותה הרבה עם עלים, נקווה שהיא לא תחבל לנו בגשם. הנה התחממתי לי. נעלמה הודעה, אני רק מקווה באמת שהיא לא... מה זה שם? נייטיבס! דה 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 ני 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 ני. אתם לא באים לכאן. I'm equipping my molotov. You better not come here, bitches. I'm gonna burn off your faces. יודעים מה? אני רוצה ללכת להילחם בהם. די, נמאס לי לפחד מהם. והם עשו דיספון, נכון? הם עשו דיספון. ייי. או, לא, הם לא עשו דיספון. בוא, בוא נראה אותך. מה אתה חש? מה אתה חש? מה אתה חש? תגיד לי, מה אתה חש? גם את, מה את חשה? אה? קופה. איה, שלום לך, מותק. תקשיבי, זה לא חייב להיות ככה, באמת, אנחנו יכולים... אוקיי, אנחנו לא יכולים, נגמרו לי המולוטובים. אקוויפ. אקוויפ. כפרה, תשמעי. זה לא חייב, באמת, אנחנו לא חייבים ככה, ברה. אני לא, לא נ... אוי, שיט, כמה אתם? הרגת אחד, הרגת את כולם. או, הנה הסירה והאוהל. בואו נברח מכאן. I don't see any interest in... messing around with those bitches. Dynamite. נפרק אותך, בואי נפרק אותך. אותך. אוקיי, אולי התפוצץ עליי, good news. אני לא יכול להרים יותר. אימא, יש לי body parts. בואו נעשה כאן FFG, אולי הם יתרחקו ממני. FFGs. כאן. עוד שני ראשים.
איפה אפשר להביא כל כך הרבה ראשים? איפה הראש שהיה כאן? לא הרמתי אותו? איזה שאלה מטרידה, זה נכון מישהו שומע אתכם כזה, איפה הראש שהיה כאן? לא יודע, אני לא מוצא כאן. שחף באוויר כמובן, לא אף, אבל באוויר. איפה הראש? היה כאן ראש. הנה יד. צריכים עוד שני ראשים. אולי אם אני אלך לשם אני אמצא את הגופות שלהם, אבל נראה לי שהם עדיין שם. רק בואו נאכל. נשתה לנו את זה. יש לי כאן מלא רגליים וידיים. יש לי קוינס, אני יכול להכין אקספלוסיבס. שימו לב, אנחנו צריכים בוז. Oh shit, stop getting to me! לא ראיתי אתכם, אתם לא ראיתם אותי. דיל קלוזד. וואו, אוקיי, רגע, בואו נעשה לנו בוז, קוינס, בום. יש לי אקספלוסיב אחד, אבל בגלל שמצאנו רק פעם אחת קוינס, זה כל מה שיש לנו. בואו נעשה עוד מולוטוב. קלוף. בואו נראה כמה כאלה אנחנו יכולים לעשות במקסימום, רק שהם לא יבואו אולי פתאום. אוקיי, אני לא חושב שהם באים. עדיין אפשר. עדיין אפשר. רגע, לא. נראה לי שזהו. כן, אוקיי. מה זה? אוקיי, בואו ננסה להתקרב לשם. סלולי סלולי, הולי מולי. נוצא. אני לא רואה אותם. אז אנחנו נחזור לקמפוש. שלא יפתיע אותי פתאום באיזה מקום. והאש שלנו בטח כבתה. אני לא רואה אותם. בואו נגיע לשם. אוקיי. הוא שוחה לאט אבל הולך כמו חיה. מה אי אפשר? זהו הלך הג... אה לא, את זאת אפשר. אוקיי, אז אם יש גשם, אנחנו יודעים להשתמש בזו. לא! הגשם מכבה אותה. אי אפשר ללבות אותך. נופ. אוקיי, אז גם... זו לא ממש עבדה. גדר סטיקס? למה אני צריך סטיק ורוק? Hungry, find something to eat. אני צריך לעשות מדורה חדשה עכשיו? למה? הנה, תדלקי! What else do you need? הנה, מצאתי. זה יעזור לי עכשיו ללבות אותה או שלא? לא, זה לא בשביל זה. Please, stay online. Stay online! Cook. אוקיי. עכשיו אין לך תירוץ לכבות, יש עלייך אוכל. טוב, אנחנו נאכל לנו את הלטאה. יש לנו גם ארנב. ארנבת, ארנף. הפעם אנחנו נשאר כאן. האש כל הזמן נכבט. איט. אוקיי, מעולה. ראיתם? אז כנראה שבאמת מה שקרה לנו אז, שאם זה נשאר יותר מדי זמן זה פשוט נשרף. אני לא רואה נייטיבס כרגע. בואו נראה מה יש עלינו, כאילו, הפנס והספיר והכל זה יהיה בסה אם, אם נאבד את זה. אנחנו לא יכולים לצאת כרגע. אוו, הנה, מעולי שיט.